שלום, פה מדובר על קיור, קיור מטבח גמור, כולל השיש, במצב קטסטרופלי. פה אנחנו נחדש את השיש במילוי שפכטלים ונתקן ונצבע את כל הקיור ואת השיש בלבן מבריק ונפס אותו חדש. הפלא ופלא שאנשים חושבים שהם קצת יותר חכמים מאחרים כשהם באים ואומרים, טוב, אני אעשה חדש, אני אשבור את השיש, אני אשבור את הכיור, אני אשים ארון חדש, אני אשים קרמיקה חדשה, ברז, אינסטלציה, וכל זה הם נכנסים להוצאה אבסוליטית של טירוף. פתאום, במקום שכל השיפוץ הזה יעלה להם 1,500 שקל, כמה שעות עבודה אני מביא את זה ללבן מבריק, אנשים כמו מטומטמים, בוכים, למה אין להם כסף, ובסוף הם שוברים את זה ונכנסים להוצאה של 20-30 אלף שקל כאנשים חמורים. מילה אחרת מלהגיד לכם שתמיד תישארו חמורים ותמיד הייתם חמורים, אין מה לעשות. תמיד שנותנים לכם את ההזדמנות השנייה בחיים לקיצורי דרך, לעשות את החיים יפים יותר, קלים יותר, פחות עם הוצאות, פחות עם לחץ ושטרס, תמיד אתם בוחרים את הדרך הקשה. מעניין למה. למה אנשים תמיד אומרים, אם זה קשה זה טוב יותר, אם זה יקר זה טוב יותר, אם זה מסובך זה טוב יותר, אם זה דופקים אותי זה טוב יותר. אבל כשבא בן אדם ואומר לכם, אני נותן לכם הזדמנות לזול יותר, למהר יותר וטוב יותר, זה לא טוב. מעניין למה אנשים תמיד מעדיפים להגיד, כשבגד עולה 700 שקל ובשוק זה עולה 20 שקל, אז ה-700 שקל טוב יותר ובשוק זה לא טוב, זה סוג ב'. אולי אתם סוג ב', כי בסוף אתם הולכים ומבזבזים את כל הכסף שלכם ואתם נשארים ללא כלום. אז תחשבו פעמיים. לא כל הנוצץ הוא נוצץ. יש דברים שאולי נראים פחות נוצצים, אבל הם הרבה יותר נוצצים. כשאתם הולכים לחסוך מיליונים ואלפי שקלים על שיפוצים בבית או בכל דבר, תנו לזה טיפה מחשבה, תנו לזה השקעת זמן לראות אם זה באמת יש כדאיות לדבר הזול יותר. לא מדובר פה בקמצנות, ההפך, זה שאתם משלמים יקר יותר, זה מראה שאתם יותר קמצנים, כי אתם חושבים שאם זה יקר, זה יחזיק לכם יותר זמן. בסוף היקר הוא לא תמיד מחזיק יותר זמן. לפעמים היקר יכול להיות סוג ב', ולפעמים היקר הוא כישלון. לפעמים את המוצר שהוא זול יותר, הוא טוב יותר, כי שדרגתם אותו, הוא הוכיח את עצמו 30 שנה ועבד יפה מאוד, מה שנשאר לו זה קצת לייפות אותו. אז מה הבעיה אם הוא עבד עד עכשיו? אין שום סיבה שהוא לא יעבוד עוד 20-30 שנה. ואתם הולכים, מביאים שיש חדש וארון חדש ושוברים, ויכול להיות אחרי שנתיים שלוש כל זה לא יצלח, כי פתאום יש בעיה בצנרת, ופתאום יש בעיה ברטיבות, ופתאום הארון עשה נזק לפה והארון עשה נזק לשם. אז למה? למה לחפש את היקר שהזול הוא הטוב יותר? לפני הצביעה, השיש, הכיור, יהיה לבן מבריק. זה לפני, עוד מה תראו אחרי. זה אחרי.